ולד זכרוב, מנכ"ל ומייסד של טיידר. טיידינג אפ סרוויסס פאוורד ביי רובוטס, הוא הסביר יותר גם דבר מאוד מעניין. הזמן שאני אגיד שהכל באמת אנחנו מקליטים, אנחנו מדברים מזה דרך המרצים קודם, ברור שזה בסדר, והכל עולה ליוטיוב. יש לנו ערוץ יוטיוב עם כל ההרצאות, חלקם בכל יותר טובה, חלקם בכל פחות טובה, זה עולה כבר כסף שלנו באותו רגע. אבל אפשר לבוא ולעבור לראות הרצאות גם בדיעבד. טוב, ערב טוב. דבר ראשון, אני רוצה להודות לכל המארגנים של המיטה, לעמית, לגל, אתם עושים משהו גדול לקהילה, זה באמת חשוב. ואני באתי לספר היום על טיידר. טיידר זה שירות שבעזרתו ניתן להזמין רובוט עד אליכם הביתה, והרובוט יסדר את הבית. יש כזה, כמו שזה נשמע. בואו נתחיל מלהציג בצוות, נתחיל איליה. איליה הוא מהנדס אלקטרוניקה, שהוא אחראי אצלנו לכל מה שקשור... איליה אחראי לכל מה שקשור לחומרה, בשנים האחרונות עובד בסולאריג'. יש לנו את דוקטור שרון יאלוב, שהיא אחראית על כל מה שקשור לאלגוריתמים, משין לרנינג וניורל נטוורקס. בשנים האחרונות היא מלמדת רובוטיקה באפקה. לפני זה עבדה כנראה בכל סטארט-אפ רובוטי שאז היה בארץ. יש עוד אותי, ולאד, נעים מאוד. אני מבחינה טכנית אחראי על כל מה שקשור לעולם התוכנה. לפני כשש שנים הקמתי סטארט-אפ בתחום סופטוור ו-IT. הוא נמכר לפני כשנתיים ל-ST גדול בישראל. אז בגלל, בואו נתחיל, אבל בגלל שאנחנו נמצאים בפורמט מאוד קצר של 5 דקות, אז המצגת היא מאוד קלילה והרבה דברים כבדים הורדתי בכוונה. בואו נתחיל עם סרטונים, כי מה יכול להיות יותר כיף לראות סרטונים של רובוטים? רובוט פיאר אחד, אני מניח שרובכם מכירים אותו מאוד, סבא של רוס. הרובוט פותח בסטנפורד לפני 11 שנה. כמו שאתם רואים, הוא יודע לסדר את החדר, הוא לסדר צעצועים. הישג מאוד מרשים, אבל יש קש בסיפור הזה, הרובוט הזה הוא טלאופרייטד. יש מפעיל שמפעיל כל מנוע ומנוע שיש ברובוט. אבל לפני שנה, חבר'ה מפריפרד נטוורקס כתבו תוכנה לרובוט של טויוטה ולמדו אותו לסדר את החדר בצורה אוטונומית לגמרי. אוקיי? כמו שאתם רואים, הרובוט יודע לזהות חפצים וגם לשים אותם למקומות שמוגדר מראש עבור כל חפץ. בואו נתקדם. חברה סטארשיפ, הם מתעסקים ב-Last Mile Delivery, הם בונים רובוט משלוחים. לפני כחודש הם דיווחו על משלוח ה-50,000 שלהם, לדעתי זה מרשים מאוד. ויש גם פה אותו סיפור, מסדרים, מנסים לשדר החוצה שהרובוטים שלהם הם אוטונומיים, אבל גם הם נשלטים לרחוק לידי מפעילים. זה המציאות. בואו נתקדם בסרטון הבא. חברת קינדרט. פה חברת קינדרט מתעסקת בבנייה של מערכות מיון אוטומטיות למחסנים. פה אנחנו רואים דשבורד של מפעיל שיכול להתחבר
לזרועה ולעזור לה במקרה שהיא לא יודעת או לתפוס או לזהות איזשהו חפץ כשהמערכת עושה את המיון. אז מה המשותף? מה אפשר ללמוד מהסרטונים האלה? זה זה שהתעשייה מתחילה להבין שה-AI של היום הוא לא ה-AI והאלגוריתמים צריכים עזרה של בן אדם בשביל לבצע ולפתור בעיות אמיתיות בעולם האמיתי. אז בואו נחזור שנייה לטיידר. כמו שאמרתי, טיידר זה שירות שבעזרתו ניתן להזמין רובוט עד אליכם הביתה, שיסדר את הבית. עכשיו, מן הסתם, ללקוח תהיה אפשרות דרך אפליקציה מאוד כלילה וויזואלית להגדיר מקום לכל חפץ שיש בבית, ככה שרובוט ידע איפה לשים כל דבר. זה נשמע יפה, אבל יש הרבה בעיות טכנולוגיות שעדיין לא פתורות. אז איך פותרים אותם? ייקחנו שלושה שלבים פשוטים. בשלב ראשון, דור ראשון של טיידר הוא יהיה fully tele-operated, על ידי מפעילים. בשלב שני הוא יהיה חצי אוטונומי, מה שזה אומר שמפעיל יגדיר את הסדר פעולות לרובוט, ואת התת פעולות הרובוט יוכל לבצע לבד. בשלב שלישי, הכי קל להסבר, הכי קשה למימוש, זה רובוט אוטונומי לגמרי שמתקשר למפעיל רק במקרים חריגים. בגישה הזו יש בעיה די גדולה, וזה בעיית פרייס. שיש הבדל בין להתחבר לזרוע רובוטית שנמצאת במחסן איפשהו שם, לבין להכניס רובוט עם מצלמות שמופעל לידי מפעיל חיצוני לבניינים של לקוחות. אז אנחנו ניגשים לבעיה הזו מכמה מישורים. דבר ראשון, ללקוח תהיה אפשרות להגדיר דרך האפליקציה לאיזה אזורים בבית הרובוט יכול להיכנס ואיפה לא. דבר שני, לפני שאנחנו מעלים כל מיד אלינו לשרתים, זה עובר בלור של אנשים, בלור לוקלי, על הרובוט. ככה בענן שלנו אנחנו לא שומרים שום מידע רגיש. דבר שלישי, למפעילים לא תהיה גישה לרזולוציה גבוהה של המדיה שהם רואים, רק רזולוציה נדרשת עבור תפעול ברובוט. לא אמרתי את זה, אבל הביזנס מודל שלנו הוא B2B2C, והביט באמצע זה חברות ניהול ותחזוקה של בנייני יוקרה ומשרדים. אז ככה אנחנו בונים על זה שלקוחות קיימים של אותן חברות הם יהיו יותר טולרנטיים ולויאליים לחברה שהם מכירים מאשר לאיזושהי חברה רובוטית חדשה שהם לא מכירים לא את השם ולא מכירים מאיפה היא באה. ומן הסתם הכל בנוי סביב קונספט של GDPR, אנחנו רושמים כל דבר, מה נעשה, מי קיבל גישה, מתי, לאיזה מידע. אז תודה רבה לכם. זה טיידר. אם יש לכם שאלות על פרוטוטייפ שיש לנו, על ביזנס מודל, אז אנחנו נשמח לענות.